בסדר? אורן, בוא תגיד שלום, בוא. אורן. הרצל, הנה. הרצל בפנים. דגי, אתה לא יודע כמה הרצל מדבר, הוא אמר את מספר אחד. לא מאמין. אורן. בוא, תומר. לא ישנתי לילות. אני יחד איתך, תרבי. עדי. בסדר? There it is, Adi. מה נוצר? בוא תגיד שם לי ששימו לך מספורות, בוא בוא. לא 4 מיליון דולר, אבל תראה כמה מספיק. מרי, בואי תראי מי בא להגיד שלום. מה שלומך? בסדר? תראי מה אני אומר. את לא אוהבת שמוצמים לו ככה. דוד, תסתכל לתמונה, תסתכל לתמונה. איזה יופי, איזה יופי. נו, יש לנו רק זיכרונות טובים. בוא. הרבה זיכרונות טובים, הרבה. הרבה מאוד. אילה, אילנה. שלום, שלום. מה שלומך? בסדר? בסדר? כן. איך הולך פה? רגיל. דוד, אתה חוזר אלינו? כנראה שלא, אבל טוב להיות פה. טוב להיות פה, זה בטוח. איזה יופי. כל אוהדי מכבי, תודה תודה על זה שעקבת מאחורינו. בקליבלנד הרחוקה. קיבלנו וקיבלתי את החום ואת התמיכה ומאוד מאוד מעריך את זה.